כשנהיה יותר אמת,
ושנהיה יותר לטבע, שנהיה תפילה אחת משלחת. שנהיה יותר סבלנים ושנהיה יותר סלחנים, שנהיה לתת ולא רק לקחת. כל הברכות והמשאלות הקטנות תרכיבו את שני הדבר המצווה, שתזכה ושתהיה לכולנו. שנהיה יותר ירוק ושנהיה יותר מתוק, שתהיה שמחה בלב בינם. בסוף עוד לא אמרת לה, ומי אתה?
שנייה עם הבית ולמדריך שלומי, בבקשה. אני מצטער ששכחתי, אבל יש לנו עוד מדריכה, את מדריכה תמימת היום.